לי, ואני רוצה גם לפחות את התמונה בתוך הספר, אם כבר. כי הסיפור היסטוריה הוא גם נראה מת. יבש. הוא מת, הוא אין, לו, אין לו שום תמונה. היא גם לא רוצה לקרוא בעצם, כי הרי זה הפוך, הפוך מה שהיא אומרת, מה? לקרוא בתמונות, תמונות לא קוראים. כאילו, אם כבר היה בספר תמונות, אז מה שמעניין אותה זה לא מה שקוראים. כי תמונה זה משהו יותר חווייתי כאילו. הרעיון הוא מה שזה אומר פרקטית לגבי העולם שלנו, מה נמשל, שבן אדם אומר, איך אני יכול לחיות פה בלי שום תמונה? מה הכוונה? הכוונה היא שאין לך שום חיות. כאילו זה הכל יבש, אתה כאילו רואה פה את המידע, כל זה מידע, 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 ואתה כאילו... אבל מה זה באמת מייצג? מה מייצג את התמונה בסיפור של אליסה? את הייצוג הממשי של הסיפור. כאילו יש טקסט, לזה דוקס, אבל היא אומרת, זה יבש, אני רוצה לדעת מה באמת היה שם, רוצה לראות את זה. עכשיו, הרעיון הוא שכאילו מאחורי המציאות שלנו יש עוד איזה מציאות, שפה זה כאילו רק כאילו זה רק הטקסט שאומר לך מה יש שם. אבל אתה לא רואה את התמונה המקורית, אתה אומר, אבל איפה התמונה? אני רוצה לראות את התמונה. גם יש פה את ההשתוקקות שלה לחוויה. זאת אומרת, היא לא, בצבע היסטורי, לא מצליחה לחוות את זה גם, כאילו, דרך... המילים האלה, הם לא חוויה בשבילה. נכון, נכון, נכון. עכשיו, בדיוק מה שאנחנו מסבירים עכשיו, זה נכון גם לגבי בן אדם שרואה את הסרט הספציפי הזה. כי את הסרט הספציפי הזה, או כל סרט אחר, או כל טקסט אחר, אפשר לראות אותו כטקסט בלי תמונה. סתם, נו, סיפור, מה זה משנה. אפשר להגיד, לא, יש בזה איזה תמונה, יש בזה איזה משהו שאני יכול לקחת ממנו אליי. זה נקרא... עכשיו, מישהו שלא מבין את השכל שיש בדבר, אז הוא לא מה זה מעניין, נו, סתם, נו, אז היא חשבה שזה מה זה מעניין. אבל, או מה מעניין החדשות, אז הוא אומר כך, הוא אומר מה זה מעניין. אבל אם אתה מבין, רגע, זה טקסט שעכשיו מספרים לך שהנשיא לוב אמר ככה, והוא אמר לו ככה, זה אומר משהו מסוים, יש בזה תהליך, זה מרמז לאיזה משהו שעובר עליך. אתה עצמך עובר משהו שמתבטא במה שאתה רואה על המסך, או מה שאתה שומע. ידעתי היקרה, בהרבה ספרים בעולמנו אין תמונות. תסתכלו איזה טיעון יפה היא הביאה לה. מה הביאה לה? תזכיר לי את הטיעון שלו. איזה טיעון אמרה לה? אין מה לעשות, זה המצב. אבל כולם ככה. כן, זה הטיעון. הרבה ספרים בעולמנו אין תמונה, כן. כולם מתעסקים במת? בא? אז הרוב מתעסקים במת? במת. כן, כן, כן. עובדה, זאת גם רוב האנשים מרגישים מתים. בוא נמשיך. בעולם הזה אולי, אבל בעולם שלי יהיו בספרים רק תמונות. מה זה אומר? נו, פירוש, תסביר לי. זה עוברת עולם אחר. זאת אומרת לה, אני מבינה עם כל הכבוד לך שבעולם שלך זה המצב, אבל אני לא מוכנה לקבל את זה. כי בתוכה, למרות שבהיגיון, גם הסביבה יש תמונות. אבל בטוחה בחוויה שלה, הרצון למשהו מעבר הוא יותר חזק מזה שאין מה לעשות. כאילו, אין מה לעשות, אי אפשר להבין, השכל מוגבל, זה לא מעניין. כאילו, זה לא מעניין, אבל בעולם שלי, כאילו, בטוחי, אני רוצה משהו מעבר. בעולם שלך, אין שטויות. אוכל שטויה. רגע, חכו, מה עכשיו היה? בשנייה היא ביטלה לה את כל העולם. בזה שהיא אמרה לה שטויות, כביכול, היא בעצם... ניסתה למחוק לה את כל האני שלה, את כל הייחודיות שלה, את כל האותנטיות שלה. עכשיו שתביני, הרעיון של השטויות... זה לא היא. זה לא המורה, זה הכל בתוכנו ש... ברור שזה בתוכך, הכל בתוכך. כן, כן. צד אחד בתוכך שמבטל את הצד הקטן הזה, האותנטי, שרוצה... כן, לבוא לידי ביטוי. עכשיו שתבינו, מה הכוונה שטויות? למה זה שטויות? כי זה לא הגיוני כאילו. עכשיו, איך מתחיל הספר קבלה, או כל הספרים, או כל אלה? תמיד, דע לך שמכאן מותר לך לבדוק, כאן אסור לך לבדוק. תמיד כאילו אומרים לך, קודם כל, דע לך את תחומי המחקר. שזה... כן, כן, תמיד כאילו מתחילים, עכשיו נבאר מה אנחנו יכולים להבין, מה אנחנו לא יכולים להבין. כאילו, כל מראש מגבילים אותך. מה המשמעות של זה? שבעצם אומרים לך, אל תנסה להבין מעבר, זה שטויות. כאילו, מה, אתה תבין מעבר? מה, אתה לא יודע שזה אי אפשר להבין מעבר? גדולים ממך כאילו ניסו ולא הצליחו. לא משנה, כן, לא משנה באיזה טיעון. לא משנה, כל טיעונים שמבטלים. עכשיו רק תקלטו, הטיעון הראשון של המורה שלה היה מטופש. אמרה לה, בהרבה ספרים אין, אז מה אם בהרבה ספרים אין?
אתונה שלי יש לו עוד יותר מטופש. היא אומרת לך משהו, אז היא אומרת לזה שטויות. מה, מה זה אומר שזה שטויות? נימק, למה זה שטויות? כאילו, כלום, שטויות. כאילו, אי אפשר להבין. למה אי אפשר להבין? מי אמר שאי אפשר להבין? מי החליט? אי אפשר להבין. אוקיי? אבל תראו מה עכשיו, מה היא עושה עם העקיצה של המורה שלה. בואו נראה את זה עוד פעם. בעולם הזה אולי, אבל בעולם שלי יהיו בספרים רק תמונות. בעולם שלך? אה, אין שטויות. ובכן, שטויה. נתחיל מההתחלה. זהו זה, דינה. כשיהיה לי עולם שלי, הוא יהיה מלא בשטויות. כלום לא יהיה משהו באמת. כל דבר יהיה ההפך. ממש זה. משהו כן, יהיה לא. משהו לא, יהיה כן. הבנת? מה הבנתם כאן? מה הבנתם כאן? זה, היא הגיעה לסוג של פריצת דרך. ובזכות מה הגיעה לפריצת דרך? בזכות זה שהיא הבינה מה היא לא יכולה לעשות. מה הכוונה? בוא ניתן לך, היא עקצה אותה עם הסיפור של השטויות. אמרה להסביר, זה לא הגיוני. אי אפשר לעבור מחסום, זה לא הגיוני, אתה לא יכול להבין את מהותו של הבורא, אתה לא, יש בזה שאלה פרדוקסית, זה לא הגיוני. אבל המחסום שהציב עליה היה האמירה שזה לא הגיוני. אז זה הכל לא הגיוני. רגע, אז היא אמרה, רגע, אם מה שעוצר אותי זה שזה לא הגיוני, אז זה אולי המפתח. או, אז עכשיו בוא נתחיל לחשוב בדרך לא הגיונית. אה, שטויות, או יפה, שטויות בעולם שלי, רק שטויות. אבל תזלזלו, זה דבר גדול הדבר הזה, כי בסוף אתה רואה בשכל פרדוקס, ואתה אומר, רגע, אין אפשרות להבין כזה דבר, זה לא, לא הגיוני, זה, אין, יש פה, כאילו, אין סיכוי שאני מבין, שטויות, כאילו, זה נגד השכל. אז אתה אומר, רגע, זה כל הסיפור שזה נגד השכל, אז בוא נחשוב נגד השכל. הבנו? עכשיו בואו תסתכלו עוד פעם על, על הקטע שאומר, כל דבר יהיה ההפך, תסתכלו, זה, יש, זה ממש יפה. ממש יפה הדבר הזה, תסתכלו עוד פעם. זה משטויות. כלום לא יהיה משהו באמת. כל דבר יהיה ההפך. לעומת זה, משהו כן, יהיה לא. משהו לא, יהיה כן. הבנת? מה זה אומר? מה אתם מבינים? מה שמעניין שאני פתאום רואה שהמורה נעלמה שם מלמטה. איך שהיא החליטה שזה אומר, אני לא טעה אין מורה, זה לא עכשיו הדבר לעולם שלך? הדבר לעולם שלך אין מורה, כן. לא, מעניין. כי התפלאתי, מה קרה כאילו עם המורה? בסוף היא מהירה אותה עוד. אני חשבתי שהיא בציבור בזדית. אה, אולי שם? טוב, מבחינתי בעולם שלה היא נעלמה, זהו, זה מה שחשוב. אוקיי, מה היא אמרה? מה היא אמרה בעצם? מה אמרה? בעולם שלי... הכל יהיה הפוך. כן, הכל יהיה הפוך. אבל עדיין זה לא מה שאנחנו מדברים. למה? כי זה לא אחדות. לא, כן, אבל יותר מזה, כי גם היא אמרה, בוא נהפוך את הדברים. אם זה כן נעשה לו, אם זה לא נעשה כן, היא לא אומרת שזה אחד. בסדר. כאילו זה רק נפרדות הפוכה. כאילו אם היא הייתה מספיק זמן בעולם שלה, זה גם היה גרוע, זה רק מתהפך. כן. ואז הייתה שואלת מה ההבדל. כאילו אם היא הייתה מספיק בעולם, אם היא מספיק הייתה בעולם שלה שזה הפוך, אז הייתה חובה ששם זה שטויות, אז הייתה כאילו מנסה לעבור לכאן, כי כאן זה לא שטויות. נכון. אבל זה בגלל שהיא הגדירה את ההפך. היא אמרה, טוב, אני לא אהיה פה, אני אהיה באחדות. אני לא בנפרדות, אהיה באחדות. וגם אחדות זה גרוע. את הבנת? זה כמו, למה שאני אהיה פה? אז אני אהיה באחדות, אז גם אחדות אתה סובל. למה שאני אחז? אז לא אחז, אז גם לא אחז אתה סובל. לא, אתה מדבר עוד פעם, אבל... לא, אני מראה לכם ש... לא, אחדות אתה מדבר על החצי השני, אבל אחרי... אחדות, כשאומרים אחדות, ואומרים את זה, אז בדרך, לא בדרך כלל, כן, כן, אבל כשאני אומר את זה, בהקשר הזה, זה כאילו אחדות שהיא נפרדת מההפך שלה. אחדות שהיא לא נפרדות. זאת אומרת, הבן אדם אומר, אני רק באחדות, אני לא אהיה בנפרדות, אולי שם זה יותר טוב. אבל זה לא בדיוק האחדות, כי האחדות היא המקיפה של שניהם. האחדות כהגדרה. המיתוק המוחלט. כי הרבה פעמים מדבר על האחדות על הצד השני של ההפרדות. נכון, לפעמים הכוונה האחדות, הצד השני של ההפרדות. בהקשר הזה, זה כאילו מרמז על האנשים שאומרים, אני לא אהיה בנפרדות, אני אהיה באחדות, ואז גם בשני הוא סובל. נגיד לדוגמה, בן אדם חי רגיל, אז הוא אומר, עכשיו אני אוהב את כולם. אז הוא מרגיש שיערה גדולה, אבל אז ברגע שהוא אוהב את כולם, הוא גם מרגיש רקנות. הוא אומר, עזוב, זה חיים משעמי, מה, אני אוהב את כולם, אוהב את כולם, זה לא מעניין. אז הוא סובל בשני הצדדים. נכון. ונמשיך. אבל
אוקיי, ואתה בכלל, ואנחנו מדברים בכלל על שאיפה שלא יד שלי, בכל זאת. שתהיה גם וגם. בדיוק. אבל שכשתהיה פה, תהיה גם פה, שתהיה פה, תהיה גם פה. הפוך, שלא יהיה לך הבדל, שלא תבדיל בין ארור המן לברוך מרדכי. אז הסרט הזה בעצם מייצג את הצד השני. את האפשרות השנייה. זאת אומרת, הסרט הזה מייצג... לא, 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 זה כרגע מייצג קונטרסט של במקום פה תהיה בהפך. השאלה לאיזה קצה לוקחים את ההפך. זה העולם הפוך ראיתי. לא, כי אתה יכול להגיד... אתה יכול להגיד שלוקחים את משהו כן יהיה לא, אתה יכול גם להגיד טוב, ובקצה האחרון הכוונה שזה יהיה אחד. אוקיי. כן, אבל התהליך בהתחלה של זה, מה שאני אפרופה... אתה צודק, מה שאתה רוצה להגיד. כן, תגיד. אם אמרת תהליך בהתחלה, אתה צודק. התהליך בהתחלה הוא הגילוי של ההפוך, ואחרי זה החיבור שלהם. זה נכון. זה נכון, בפועל זה עובד ככה, נכון. קודם כל אתה צריך להבין מה ההפך, ואחר כך להבין שזה אחד. ככה זה עובד בפועל. כי אחרי שלא מבין את ההפך, אתה חייב גם את ההפך כדי להבין את השלם. אבל תמיד צריך לזכור שגם ההפך הוא לא התכלית. זה החשוב. לא, זה הכי חשוב, כי אתה סובל. אם אתה חושב שהתכלית זה ההפך, אתה סובל. אתה חייב לזכור ששום דבר, רק הבנה, בסוף אתה אמור להיות רק בהבנה, לא בשום הגדרה. בעולם שלי, לא תגידי, תגידי, כן אמרה אליס? מה זה מייצג? מה היא אמרה לה? זה לא בדיוק הפוך, אבל זה... שנייה, לא, מה זה מייצג סוג של אחדות, למה? כי בעולם הזה, היא אומרת מיהו, יש הבדל בינך לבין החתול. והיא אומרת לה, בעולם שלי, לא תגידי מיהו, תגידי כן על מה אליס. את תהי בהשתוות עליה, אנחנו נדבר באותה שפה. בהשתבות, כן, תראו, תסתכלו. זה גם. מדברים לי שם בני אדם, וכך גם כל החיות. העולם שלי, חתולית ים, גור בבתים ספוני תצורם, ענבים רכים בשום מתקורם. שהייתם מבינים הכל, ועכשיו נתחיל מההתחלה. נעשה את זה מחד. מה, היה הרבה דברים שם? זה הרבה דברים. 300 דברים היה באמצע. אני נכון רואה. נו, ספר. אז עכשיו בואו נעבור מילה מילה ונסביר. בעולם שלי, לא תגידי. אני רוצה לתת לכם משהו. מה זה נקרא בעולם שלי? מה כאן בעולם שלי? מה הדגש על העולם שלי? כי בעיקרון, כי יש עולם משותף. עולם משותף, אתה חלק מהעולם כמו כולם. אבל העולם שלי, אחד מהמשמעויות שלו, אלוהים אומר עולם שלי. מה זה נקרא עולם שלי? לא שהיא התכוונה לזה, כן? אבל עולם שלי, יש בזה את החוויה של האלוהות. העולם הוא שלי. בעולם שלי, כאילו שזה שלי, אז הציפורים מצייצות עבורי, שרים לי, ואז החתולה אומרת, בוקר טוב על מה אליס, כאילו מתחסים, אני פה המלך. זה החוויה שכאילו אתה אלוהים, זה הרעיון של העולם שלי. בואי נמשיך, שימו לב. ראיתם זה גם, תסתכלו, כי מהפרספקטיבה של אלוהים, ברגע שאתה אומר עולם שלי שאני אלוהים, אז קודם כל מהפרספקטיבה של אלוהים, אז אין הבדל בין דומם לצומח חיים מדבר, זה אותו דבר, אז כולם כאילו. אבל דבר נוסף, אז קודם כל יש את ההשתברות, שימו לב להשתברות שלה, גם אחר כך היא אומרת הארנבים יגורו בלבשו בגדים, יגורו זה, כאילו זה מראה על ההשתוות של ה... היא כאילו רלה, היא רלה שבעולם הזה אין אחדות. כאילו בתוך מה שהיא רוצה שם, זה ברור מה היא לא רוצה פה.
פה היא לא רוצה את החוויה של הפרדות, של ההפרדה, שהבעלי חיים פה ואלה פה. רק לא, אני רוצה שכולם, שכולם ילבשו, שכול, שיהיה אחד. ובעצם זה, שימו לב להשתוות של הדומם צומח, וגם על איך שהיא מייחסת את הדברים אליה, זאת אומרת, הם יצייצו לי, הם השאירו לי בעולם שלי, שזה כאילו הקטע של, של האלוהים, שהוא מעל הכל והכל זה עבורו. תדברי בלשון בני אדם, לכך גם כל החיים. עכשיו, דרך מה אגב... מה זה, זהו, מה זה? זה ישר צבא. מה זה תדברי בלשון בני אדם? עכשיו, שנייה, עכשיו, מה הכוונה שהחתול ידבר בלשון בני אדם? זה יכול להיות שתי אפשרויות. אפשרות אחת שהוא פיזית ידבר בשפה שלך, אבל אפשרות שנייה שאתה גם תדבר בשפה שלו. זאת אומרת, אם אתה תבין אותו, אז אני אקח שהוא מדבר בשפה שלך. כן. כאילו, אם היית מצליח להתחבר לתודעה אחרת, לראות את העולם, נגיד לדוגמה, שנשים לקיר תודעה. אוקיי, עכשיו, אני לא יכול לדבר עם הקיר, הוא לא מדבר, אבל בוא נגיד שלקיר יש תודעה, והבן אדם מצליח להתחבר לתודעה של קיר, כאילו לחוות שהוא באמת הקיר, ובאמת דרך העיניים שלו לראות את העולם, דרך החוויות שלו, אז אתה בעצם דובר את השפה שלו. אתה כאילו מצליח לראות את העולם דרך העיניים שלו, כן? העולם שלי... זה גם כן משהו מעניין. כאילו, שימו לב מה היא עושה. היא כאילו יצרה מעל הראש שלה כאילו בית קודם, היא כופפה את זה. ואז היא אומרת, חתולים יגורו בבתים משהו מאורך. ומה זה אומר? זה אומר שאפילו כשאתה רואה את הבית של החתול, אתה יכול להגיד הוא סתם גר ברחוב, אבל החתול מבחינתו יכול להיות שאת הבית שלו שברחוב הוא חווה אותו כבית, כארמון. עכשיו, השאלה זה איך אתה מסתכל על זה? האם אתה מסתכל על זה כעל הוא גר ברחוב, או אתה מסתכל על זה כי הוא גר בבית מעץ אורן? לא, נראה לי שיש לו בעיה לחתול לגור ברחוב. לא, אני אומר, בהבנה שלך, איך אתה רואה את ה... אתה אומר, הוא חי ברחוב, אני חי בבית. כן. אבל הוא בחוויה שלו חי בבית מעץ אורן. מה זה אומר על ארנבים ילבשו מקטורן? זה או שהם ילבשו מקטורן, או שאתה תראה אותם כאילו יש להם מקטורן. הרי אם אתה תתחיל להתייחס לעולם ברצינות, אתה תגיד רק, גם אם גם הארנב אפשר ללמוד, מה הוא שונה מהפרופסור? אז בעצם אתה כאילו, הוא לובש מקטורן בעיניך, הוא מייצג משהו שיש לו כאילו חיות, שכר, כן, משהו. עכשיו תראו, מה רואים בפריים הזה? לא רואים אותה, נכון? לא. אבל זה מה שיפה. כאילו, מה היא עשתה? נעלמה. לא שאמרה בעולם משלי, סגרה, לא רואה כלום. לא רואה כלום. עכשיו, זה לא בעין, אתה צריך לעצום את העיניים. כאילו, בראש שלך, בתוכך, במוח, במחשבה, אתה כאילו, יש לך את הפרחים, אתה מתחת, וזהו, בעולם משלי, זה ככה זה עובד, וזהו. תתבוננו, תראו, יש... רק אם נגיע לראש, אנחנו נדעים את הדברים. לא, כי כל... אני רוצה להסביר משהו, תראו, זה לא מורכב, תסתכלו. הבימאי שעשה את הסרט הזה, הוא עשה פה פריים ספציפי, שבו הוא החליט שהיא תשכב מתחת לפרחים. עכשיו, למה הוא עשה את זה? את הסיבה, כי זה מייצג משהו. אחר כך הוא יכול סתם להשאיר אותה מעל הפרחים, למה הוא צריך להוריד אותה מתחת לפרחים? וזה מייצג אחדות ממקום. גם... זה מייצג הרבה דברים, אני סתם נותן דוגמה, אני לא באמת מחליט מה זה מייצג, זה מייצג מלא דברים. לא, הוא לא התכוון למה שאני אומר, אני רק רוצה, מה שאני רוצה להפיק תועלת מהזה, שתראו איך כל הדברים מתחברים, ואחר כך שכשאתה תראו, כאילו תראו איזה משהו, איזה תהליך, כאילו תראו איך זה מתחבר דבר לדבר.